כאשר החלה תנועה של יחידות שסימנה אפשרות של מערך תוקפני, ניתנה ההוראה להשיב מלחמה שערה, לגזול מנאסר את היתרון של מכה מקדימה ולזכות ביתרון הזה בעצמנו על ידי הנחתת הלם שכוונתו לרסק את צבאות מצרים, קודם כל את חיל האוויר שלה, בין באוויר ובין בשדות התעופה, לבד נהיה אנחנו קורבן להתקפה מוחצת מקדימה. וניתן לומר שעיקר המלחמה הוכרע כבר במשך היום הראשון ובמחציתו. ידידים יקרים, סטילר כך ירבה, יש קומה וסטר, אלה מי זזים?